הדבר הכי חשוב שקיבלתי באהבה זה תקשורת ואהבת חינם, לדעת מה זה הדדיות. וקיבלתי את עצמי, קיבלתי חיים. אני מחנכת בתיכון החברתי, אני אחרי תואר ראשון בחינוך מיוחד ובלתי פורמלי, ואת התואר השני סיימתי בארגון וניהול מערכות החינוך. הגעתי לאהבה ממקום שלא היה לי את עצמי, בלי עורף משפחתי, אבל היה בי להט מבפנים לרצות להצליח, לרצות לנצח את החיים, אבל את החיים של פעם, החיים ההרסניים. ויצא לי כמה פעמים בעבר בתור ילדה להגיד לעצמי, עוד כמה שנים זה ייגמר, מנסים לעזור לי וזהו. כל השנה שלי באהבה הייתה אינטנסיבית. אני כל יום התעוררתי בבוקר, וזה לא התעוררתי ליום, זה התעוררתי למסע. ומצאתי את עצמי במקום חדש שרוצה רק להעניק, למקום שגייס את עצמו למעני, העניק לי מעטפת תמיכה מכל כיוון אפשרי. זה הגיע למקום של קרין, עם הצוות הזה, עם המקום הזה, את יכולה. את עוד רגע מקבלת תעודת בגרות בהצטיינות, את יכולה לפרוח לאן שתרצי. כל העולם המבוגרים אצלי היה מקום מאוד פרוץ ומקום מאוד לא בטוח, וכל הזמן היה כאן תקריות של רגע לבדוק מה הגבול ומתי יוותרו עליי. ולא ויתרו. לא ויתרו ואני פה.